המלחמה מלאה בחוסר ודאות. נקה כשהירח יהיה בסיום. אלפים של צל הירח הם לוחמים מובילים ומסוכנים. לא תוכל פשוט לעשות איתם שלום? זה לא דבר פשוט כל כך. יש היסטוריה של מאות שנים, דורות של טעויות משני הצדדים. בני אדם הרגו את מלך הדרקונים וחיסלו את הביצה היחידה שלו, נסיך הדרקונים. הצדק לא יחכה. את צריכה לראות משהו. זה משנה את הכל. אולי תוכל לעצור את המלחמה? זה תלוי בנו עכשיו. אנחנו מוכרחים להחזיר את הביצה הזאת לזדיה. פשוט תצא לשם ותמצא אותם. טוב, אני אמצא דרך לעצור אותם. אחרי הכל, בלתי אפשרי זה רק סוג שונה של אפשרי. לא, זה לא ממש נכון. פשוט תעשה את זה!